32, 32. Oh là là, c'est pas comme ça. Quand ça démarre. Où est mon bras? אני כבר בכל רציתי לבוא לרב לפני, כבר לפני, לפני תקופה ארוכה. כאילו, רציתי כבר לבוא לפני זה. ברוך השם עכשיו, עכשיו הצלחתי להגיע, בכל לא רציתי להטריח את הרב. זה... מה פתאום? הזכות שלי. אולי אני אספר לרב קצת היסטוריה, היסטוריה על עצמי. יש לרב זמן? כן, בכבוד. אני נולדתי בתשע"ן עם מחלה מאוד נדירה. הרופאים לא ידעו להגיד את השם של המחלה. מרוב שזה היה נדיר, הם כאילו לא ידעו את השם של המחלה ואת ההשלכות ואת כל הדברים. והחששות מאוד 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 הלכו וגברו מיום ליום. כאילו הרופאים אמרו שזה עניין של ימים, בעצם זה שאני חי היום זה בניסי ניסים. כל בן אדם לבד הוא חי בניסי ניסים. אבל אצלי זה יותר, הרופאים בכלל לא ציפו לזה שאני אגיע לכאלה גילאים. הם אמרו שזה עניין של שעות, ימים ומקסימום שבועות. ואז הגיע איזה רופא שהוא נתן יותר רקע על המחלה. בהתחלה אמרו רק לא לגעת. ידעו שזה מחלה של צורת עצמות. עכשיו הגיע הרופא הזה וגם הוא לא ניבר מלא, הוא לא ציפה לי עתיד יפה. ואז הוא הסביר ש... המחלה שלי זה בעצם בעצמות, שחסר לי החומר של המעטפת של העצמות, כאילו כל הסידן בורח לי ואני מקבל שברים מאוד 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 מהר. אני בן 12, עוד בסוכות אני עושה בר מצווה. סתם ככה רציתי להזמין את הרב, זה יהיה מתנה מאוד גדולה בשבילי ובשביל הקדוש ברוך הוא, אם הרב יגיע לבר מצווה בט"ז בתשרי בירושלים. זה מאוד מאוד יכבד את הקדוש ברוך הוא וישמח אותי מאוד. באמת, זה ישמח אותך? אם הרב יכול להטריח את עצמו ולבוא, זה ישמח אותי מאוד. אז אני בלי נדר אנסה לעשות את זה ולשמח אותך. בשמחה. אני גם רוצה שאתה תברך אותי. אתה יכול לברך אותי? אני צריך שהרב ייתן לי ברכה. אבל אני רוצה... אין לי את הזכות לתת לרב ברכה. יש לך את הזכות הרבה יותר גדולה משלי, לי אין זכות לברך אותך, מי אני לפניך? אתה הרבה יותר צדיק ממני. אני לא צדיק בכלל, אבל אתה יודע, אולי אני קצת עושה פה טוב, קצת מתפלל, אבל אתה הרבה יותר ממה שאני עושה. כי המעלה שלך היא יותר גדולה. ככל שיש יותר קושי, ככה המעלה של מה שאתה עושה יותר גדולה. כשאתה מביא למלך את המתנה, אתה מביא לו... המלך הרבה יותר שמח מהמתנה שאתה מביא. כי אתה גם מחזק את עם ישראל. נכון? אתה מעודד אותם. בכלל, הרבה אנשים אומרים לי שהם מתחזקים רק מזה שהם רואים אותי שאני... אפילו עם כל ה... הרב רואה, פה זה לא כמו כל האנשים שהם עובדים פה והם תופסים רק מטר על מטר. יש לי פה מלא ציוד מאחור, וכאילו עצם זה שהם רואים שכזה בן אדם מצליח ומסתובב עם שמחת חיים, זה לבד נותן להם חיזוק. נכון. אתה מלא התחזקות. אתה יכול לתת לי איזה ברכה קטנה? תן לי איזה ברכה. השם יעזור שהרב יחיה לאורך ימים שנים טובות. אמן.
ושאצליח להגות בתורה יומם ולילה. ושהרב יפיץ את תורו לכל בני ישראל שמצפים לישועה. אמן. שהרב גם יזכה להנהיג את כל בני ישראל לפני משיח. אמן. הוא רוצה גם ברכה. צדיק אתה. אתה ממש צדיק. אתה ממש ממש צדיק. אני רוצה ברכה שאני אצליח אחרי הבר מצווה. הקדוש ברוך הוא ייתן לך ברכה והצלחה וחיים ארוכים, ארוכים וטובים ומתוקים. ושתצליח בכל, ושהשם ברוך הוא יברך אותך, שתמשיך לחזק את עם ישראל, ושלא יהיה לך שום כאב, ושתהיה תמיד שמח, ותמשיך לשמח את עם ישראל, שהכל ילך לך בקלות, שהכל הכל ילך לך בקלות. הכל הכל, הכל, הלימוד והבריאות, ותמיד תהיה שמח. שהקדוש ברוך הוא ישמח אתכם לשנה טובה, ושנשמח להיפגש בבר מצווה. אמן. בעזרת השם מתוך שמחה. תצליין ותשרי. שיהיה לכם שנה טובה ומתוקה. בואו, בשמחה רבה. בואו תצאו להם מתוך תורה. נתחיל בהיסטוריה שלנו. למשל על ההרצאה ששאלו אותך את החיזוג גם על המשהו כן, לא, אתם אומרים בדיוק, אנשים שאלו בסדר? ימים ושלום חיים ושלום מה נותן לי את הכוח לשרוד ולהמשיך הלאה כי אם אתם יודעים, כשנולדתי, הרופאים לא נתנו מלא סיפורים, הם אמרו שזה עניין של ימים ושל מקסימום שבועות, אבל לא מעבר לזה. אז מה אנשים שואלים אותי איך הגעתי כל לכזה גיל, עם כזאת שמחת חיים, מה הכוח שהביא אותי לזה? אז אני אענה לך את השאלה. אז אני אענה את התשובה. זה שאני נכה, עשיתי עם עצמי חשמון פשוט. עצם העובדה שאני נכה זה עובדה שלא יכולה להשתנות. הקדוש ברוך הוא החליט את זה וזה בידיו של הקדוש ברוך הוא, וזה מציאות שלא יכולה להשתנות. עכשיו, אם להיות נכה שמח, או נכה עצוב, זה בידיים שלי. ועדיף לי להיות נכה שמח מאשר נכה עצוב וסתם לדפוק את כל החיים.